היום אני מכינה את העוף המפורסם שלי, עוף שמדמה עוף בגריל. אז קודם כל המשרה, שזה הקטע הכי חשוב. מיונז, אני אוהבת הרבה שום. קצת סויה, בערך כף סוכר, צ'ילי, מי שלא אוהב חריף אז לא הרבה, פלפל שחור ומלח. קצת מין הניחוח הטוב ולטעם כמובן. הפעם בחרתי באופיונים, יותר חגיגי קצת. מצופים היטב, גם קצת בפנים, מהמרינדה הטעימה הזאת, מחממת את המחבת ומניחה, נותנת לחיצה ומוסיפה תפוחי אדמה. הם הספגו את כל הטעמים והמיצים של העוף. אני סוגרת 10 דקות. אחרי 10 דקות אני הופכת, ואני בינתיים אכין סלט. עגבנייה, אני רוצה סלט כפרי, חתוך גס, בצל סגול. זה הזמן להפוך עוד פעם. איזה כיף. כל הנוזלים, הכל בפנים, שום דבר לא בורח. במקום כל המכשירים בתנורים שמסובבים את העוף, אני עושה את זה לבד בשתי שניות. הוסברה? ופלפל חריף. אני אטבל את הסלט, שמן זית כמובן, מלח ופלפל שחור. והעוף שלי מוכן. וואו. בקלות אני מפרקת את המכסה, ונשאר לי להגיש. בתיאבון.